ועניינים שונים כדי לצרף אותם למיליארד הצלחות שכבר יש להם, אבל נדמה לי שהדברים שיש לנו פה הם לא בדיוק דבר עממי שאפשר לקנות בשוק. יש לנו פה דברים נורא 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 יפים עם פיני דומוביץ', שהוא עוסק בעיצוב שחזור כלי חרס, זכוכית ופורצלן, ולא סתם הוא עושה את זה ומוכר את זה, אלא גם דגמים שישנם פה, תכף אנחנו נעבור אחד לאחד, ניתנו כמתנות לשואי עולם מכובדים מאוד. בוקר טוב לך. בוקר טוב. קודם כל, הפרינציפ של העבודה, אני רואה שזה שילובים של חומרים, נכון? כן, אנחנו משלבים עבודת חרס, שאנחנו גם מייצרים את החרס וגם עושים את עבודת הכסף. למשל, לידך יש פה קד שהוא שילוב של חרס ו... כסף. וכסף אמיתי. כסף אמיתי, כסף טהור, שכל כלי הוא חתום, והכסף עצמו הוא 925 סטרלינג, שהוא בעצם למעשה הכסף הטהור והנקי. מי שנורא אוהב את הקד הזה עכשיו ורוצה לכתוב לך צ'ק כרגע עליו, כמה הוא צריך לכתוב עליו למשל? הופה! נורא נבהלתי, כי זה יכול להישבר, נכון? כן. אוקיי. צריך לכתוב משהו בסביבות $3,000. $3,000. בסדר, רק שנדע איפה אנחנו עומדים. עכשיו, חלק מהדברים, אז אתה יכול להוריד את זה, אייל, זה בסדר, אתה לא חייב לעמוד עם זה ככה. עכשיו, חלק מהדברים שנמצאים פה הוענקו, אמרתי, דגמים הם זהים להם הוענקו. למשל, השופר הזה, איפה נמצא התאום שלו? אצל פידל קסטרו. פידל קסטרו. מי הביא לו? הרב לאו, הרב הראשי לישראל, בביקור שהוא עשה בקובה, יחד עם הרב הראשי של ונזואלה. כן. המתנה שהוא נתן לו זאת המתנה הזאת. יש פה גם, אני מבין, על שולחננו צלחת החרס שהוענקה על ידי רבין לקלינטון, נכון? כן, זאת הצלחת שירדה בדיוק. אז בואו נראה אותה, בואו נראה אותה. הנה, אתה יכול להראות את זה בידיים של אייל, יפה מאוד. זו הצלחת שאחותה, תאומתה, נמצאת עכשיו אצל קלינטון. נכון, בבית הלבן. איזה עוד מתנות יש על שולחננו שהוענקו באירועים חשובים? הגרפה הזאת מקריסטל שמשמשת ליין, הונקה על ידי רבין לקנצלר קול. יפה מאוד. וגם היא מותרת בכסף. ויש דברים שלא הוענקו, אבל הם נמצאים במקומות מאוד חשובים, כמו למשל, אני לא רוצה לטעות ולהגיד, הקד הזה. זה אמפורה רומית. אמפורה רומית. שהיא בניפוח פה, ומאותרת... חומר הוא? זכוכית. זכוכית... בשפה המקצועית, הזכוכית נקראת דורן פיירקס. אוקיי. והיא מאותרת גם כן בעבודת פיליגרין, משובצת באבני חן. פייפה. והיא יושבת בכניסה לבורסה בטוקיו. ברצינות. כן. נחמד. נחמד מאוד. עכשיו תגיד, הדברים שלך הם דברים נורא יוקרתיים ויקרים, ולכן הם לא נמצאים למחירה, נגיד, בחנויות רגילות, או שיש מקומות שבהם מי שמתעקש נורא דווקא ימצא אותם? בהחלט. גם בארץ הוא יכול למצוא אותם ברשת שטרן, במוזיאון ארץ ישראל, בחנות רותם ברמת השרון. אני, כאילו, אנחנו כאילו על גבול הפרסומת, אבל בגלל שזה יצירות אמנות, אז אני מניח שאני פה לא עושה פרסומת למרגרינה או משהו כזה. כן. אבל שכחתי את השמות שאמרת, אז זה עבר לי ליד האוזן ו... כאילו, אין לי מושג. לא, אבל ניתן לרכוש אותם בארץ. בסדר. אבל אני מבין שגם חלק גדול מציבור המתעניינים בהם הוא לא ישראלי, נכון? בהחלט. אהה. עכשיו, אתה מחדש, נגיד, לקראת הפסח הזה, אתה מייצר איזה... יצירה חדשה? אנחנו משנה לשנה מחדשים את המוצרים שלנו, והשנה זאת הצלחת פסח שאנחנו הוצאנו. יפה, צלחת הסדר. צלחת הסדר עם הקוס שהוא קוס אליהו. נחמד. פיני דומוביץ', חוץ מלהגיד לך שזה יפהפה ונחמד, אני שמח מאוד שבאת והראת לנו את זה, אז אני אגיד לך בוקר טוב, ואחרי הפרסמות אנחנו נמשיך ונסכם.